פיצה משפחתית, חצי פטריות, חצי תותים. תותים? נו טוב שיהיה תותים, אני מבינה בדברים האלה. מי את? את מחכה לביקור החסידה, לא? אז באתי להזמין אותך לקורסים ללידה ולהורות של לאומית, ללא תשלום. ללא תשלום? נסדר לך גם הנחת סליב. אמרת שזה ללא תשלום. אשנו, את מתקדמנת. לקוחות לאומית, בואו לקורס הכנה ללידה ולקורס ליווי התפתחותי במגוון מרכזים רפואיים ללא תשלום. הרשמו עכשיו. קרואה עלייך מירי, אפשר תמונה? בטח. תודה.